נפלא בשוק מוריי ורבותיי, דבר הפלא ופלא, אני לא יודע את שם הכפר בשוק מוריי ורבותיי, עליה בשכם, צריך לנסוע קודם לשכם, משכם לוקחים עוד אוטובוס שנוסע על איזה כפר עוין, שיש שם קבר של אחד הצדיקים, ואיש לא מגיע לשם, ממש אנשים מפחדים להגיע למקום הקדוש הזה. אני חושב זה ישוע בן נון, ישוע בן נון, וממש דבר לפלא, אני נסעתי ורבי יוסף וולטוך והרב דיין, נסענו באוטובוס הערבי, נסענו לכפר העוין, לישוע בן נון. זה קבר עם כיפה, קבר בודד בתוך הכפר, ויש מולו בית ספר של הערבים, בדבר להפליא, דבר פלא פלאים, דבר פלא פלאים, שהיה פתאום הערבים הבינו שבאו פה יהודים להתפלל ומדליקים נרות, ורבי יוסף דיין הוא מתפלל בקול, לא מפחד מאף אחד, מתפלל בקול וקורא בקול, והערבים שמעו, הנה הם מתפללים פה היהודים, יצאו כל הבית ספר ובאו לכיוון של ישוע בן נון, באו כל הבית ספר, הילדים באו כאילו להתקיף כאילו אותנו, ורבי יוסף וולטוך אמר לרבי יוסף, מה לעשות עכשיו, מה יהיה, אין לנו פה נשק, אין לנו פה כלום, מה אתה תעשה? הוא אומר, אני בחיים שלי לא פגמתי בברית, אף פעם בחיים. אומר, אריה יבוא לא יוכל לעשות כלום. אומר, מי אלה הילדים האלה? אלה כמו זבובים בשבילי. אומר, תן לי, אני אצא עליהם רגע אחת ואנחנו נמשיך את התפילה. יצאתי, פחדתי עליו, יצאתי מאחוריו, והוא הוציא את הלשון שלו לכיוון הילדים. וכל הילדים ראו שהוא מוציא את הלשון, כל הילדים ברחו. כל אחד לכיוון אחר ברחו מהר. והוא רץ אחריהם, ורץ אחריהם והם רצים, ורץ אחריהם והם רצים. והוא מוציא את הלשון עליהם. ולשון זה גם כן קשור לברית המאור. גם כן זה מי שפוגם חלילה, אז ומי שלא פגום, הלשון שלו זה ממש... זה ממש לשון, זה קשור ליסוד. אז רוצים בשביל זה את הלשון, והם פחדו מזה, ואז ככה ניצלנו כולנו וחזרנו בשמחה, וכל הילדים ברחו, ואנחנו חזרנו להתפלל והמשכנו את התפילה, וברוך השם הכל עבר בשלום. אחרי שגמרנו את התפילה, את מה שרצינו להתפלל, את כל ההשתתחות על קברי הצדיקים שמתפללים על ישוע בן נון וכל הדברים, חזרנו בחזרה לאוטובוס הערבי וחזרנו לשכם, ליוסף הצדיק, התפללנו. אחרי זה חזרנו לשער שכם, באוטובוס של אוטובוס של שער שכם, ירדנו שם וחזרנו הביתה, ברוך השם בריאים ושלמים, והכל עבר בשלום, שהקדוש ברוך הוא יעשה איתנו ניסים נפלאות, כמו שעשה איתנו בזמן ההוא, יעשה איתנו גם היום,
וכן יהיה רצון ונאמר אמן.